מה זה מטבח ישראלי? זו שאלה שמעסיקה טבחים כבר שנים. אחת המסעדות שמתעסקת עם השאלה הזאת בצורה המובהקת ביותר היא ברוט בנחלת בנימין בתל אביב. אנחנו הולכים לאכול שם. אני דניאל ריגבי, זאת מנת הדגל. ברוט כבר שנים מדורגת במקומות הגבוהים ביותר של טבלאות המבקרים, ולא לחינם, מדובר פה במטבח חוקר שממציא את עצמו כל הזמן מחדש. המקום הוא פרי יצירתם של 3 שותפים עם ניסיון מצטבר של עשרות שנים במטבחים מעבר לים. הם מביאים איתם בשורה. עיסוק אמיתי וכנה במטבח המקומי, המטבח הפלסטיני, הישראלי, הלבנוני, העות'מאני, באמצעות הקודים של המטבח הצרפתי. כששאלתי אותם מהי מנת הדגל של המקום, היה להם מאוד קשה לבחור את הילד המועדף, אבל היה ברור שיש כאן בן בכור, מנה של חומוס מבושל עם קלמרי סגול שלא יורדת מהתפריט, נשארת פה לאורך כל השנה. ריח מטורף, מטורף. המנה הזאת היא מנה בהשראת טרידי. טרידי זה אחת המנות הפופולריות של המטבח הפלסטיני, המרק עוף שלהם אם תרצו. מדובר בחומוס שמבושל באיזשהו נוזל טעים, וכאן בישלו את החומוס בציר טלה. מעל שמו לי קלמרי סגול, קרוטונים שטוגנו בליה, שומן כבש, ותבלינים. אנחנו תכף נגלה מה זה מה. המנה הזאת יוצאת דופן בכל קנה מידה. תראו, מדובר פה בחומוס שמבושל לעילה ולעילה. עם הקרן של הקרוטונים והבשרניות של הקלמרי זה יוצר ביס שהוא חלומי. יש כאן מליחות גבוהה שגורמת לך רק לרצות לאכול עוד ועוד ועוד, והשמן זית הוא פשוט פנומנלי. אני לא יודע מאיפה הם הביאו אותו, אבל הוא אחד מהשמנים הטובים שטעמתי אי פעם. זה ביס שאני ממליץ לכל אחד לחוות. אז חזרנו למטבח שלי. המנה הייתה טעימה בצורה יוצאת דופן, ואנחנו הולכים לנסות להכין אותה אצלנו במטבח. מה שאנחנו הולכים להכין זה ציר טלה. אנחנו נבשל את החומוס בתוך הציר, אנחנו נקפיץ קלמרי ונשים מעל, וגם נעשה קרוטונים עם שומן כבש. מה שיש לנו כאן על השולחן זה פטרוזיליה, רסק עגבניות איכותי, קילו כתף טלה טחון, קלמרי, סגול, ראשים, טימין, שמן זית איכותי מאוד, זה חשוב, קילו של עצמות טלה ועוד 2 קילו של עצמות עגל. יש לנו כאן מרווה, רוזמרין, חומוס שהשרנו כל הלילה, תכף תראו איך עשינו את זה. יש לנו כאן גזרים, פצלים, ראש שום שלם, סלרי, ויש לנו קרישה. השריית חומוס. אנחנו לוקחים קילו חומוס, מכניסים לתוך מסננת. אם אנחנו רואים חומוס שחור, חומוס פגום, חומוס שנראה לנו לא סבבה, אנחנו פשוט מעיפים אותו. ואנחנו נשטוף את זה טוב טוב מתחת למים זורמים, ואז אנחנו מעבירים את זה להשריה. הסוג חומוס שיש לנו פה זה נקרא חומוס הדס, זה החומוס שמשתמשים בו בברוט. אני מת עליו, הוא רך, הוא כיפי, הוא נימוך. אנחנו מוסיפים מים, אנחנו רוצים לחסות ועוד קצת. כי החומוס יספוג את הנוזלים, ואנחנו משאירים אותו 12 שעות, אז אנחנו רוצים לוודא שיש מספיק נוזל. את החומוס הזה אנחנו מעבירים להשריה בטמפרטורת החדר, במקום מוצל, אנחנו לא רוצים שמש ישירה על זה. זהו, נתראה עוד 12 שעות. אז יש כמה סיבות למה אנחנו מכינים בכלל ציר, והסיבות הן, אחד, לא לבזבז. יש לנו עצמות שיש להן המון תכונות טובות ואנחנו לא רוצים לזרוק אותם, אז אנחנו נשתמש בהם שוב פעם. הסיבה השנייה היא שזה מאוד טעים. הצירים האלה מקבלים המון טעם מהעצמות, מהירקות, ואחר כך אפשר להשאיר תבשילים, רטבים, אפשר לעשות הרבה יותר טעימים. בתוך העצמות יש המון טעם, ויש גם קולגן. הקולגן הזה מתפרק, הופך לג'לטין והופך את הרוטב שלנו לסמיך, נעים, טעים. יש לנו כאן קילו של עצמות טלה, יש לנו כאן 2 קילו של עצמות עגל. למה? הסיבה היא שהעצמות טלה הן מאוד טעימות, אבל אין להן מספיק קולגן כדי להחזיק ציר כמו שצריך. אנחנו רוצים את העצמות עגל האלה שהן עצמות מאוד מיוחדות, ואנחנו נשתמש גם בבשר כבש טחון כדי להשאיר עוד יותר את הטעם של הציר. אז אנחנו מוסיפים לתוך קערה גדולה קילו של עצמות טלה ו2 קילו עצמות עגל, ואנחנו הולכים לשים 3 כפיות גדושות, אולי 4 אפילו, של רסק. והסיבה שאנחנו עושים את זה היא שאנחנו רוצים לצלות את העצמות בתנור לפני שאנחנו מבשלים, כדי להגביר את מה שנקרא אפקט מאיארד. כשצולים בשר הוא מתקרמל והטעמים שלנו נהיים הרבה יותר אינטנסיביים. הרסק עגבניות הולך לעזור עם זה, כי יש בו הרבה סוכרים וזה יעזור לתהליך של ההתקרמלות. ואנחנו מוסיפים גם שמן זית איכותי, קצת, ממש קצת, כדי שהרסק עגבניות לא יישרף. מערבבים את הכל.
ואנחנו כבר נעביר את זה לתנור, שחומם מראש בחום של 200 מעלות. אנחנו נצלה את זה עד שהם ישחימו, ויהיה ריח נפלא בכל הבית. זה אמור לקחת בערך חצי שעה. אנחנו מעבירים את העצמות לתבנית מחוזה בנייר אלומיניום. הסיבה שאני משתמש באלומיניום היא כי זה יעזור לצלייה וגם זה ימנע לכלוכים מיותרים בתבנית שלי. אנחנו מכניסים את זה לתנור, 200 מעלות. עכשיו לחלק של הירקות. אנחנו קולפים 2 בצלים גדולים ומורידים גם את השורש, אנחנו לא רוצים אותו. ואז אנחנו חותכים לרבעים, לשמיניות, לא ממש משנה, הכל כאן גס. אנחנו לוקחים גם שן שום שלמה, חוצים אותה באמצע, מכניסים קערת הציר שלנו. יש הרבה אנשים שגם לא קולפים את הגזר, רק שוטפים אותו לפני שמכניסים לציר, כי גם לקליפות יש טעם, אני מעדיף לקלף. מוסיפים לקערת ציר שלנו. את הקרישה, גם חתיכות גדולות בתוך הקערה. הסלרי שלנו שטוף, אני משתמש גם בעלים. העלים יש להם המון טעם, אין שום סיבה לזרוק אותם. ציר טלה זה לא משהו שעושים כל יום, אם אנחנו עושים אותו, נעשה אותו כמו שצריך, נעשה אותו מלא בטעם, שיהיה לנו עכשיו תקופה, כל פעם שנרצה להכין רוטב, כל פעם שנעשה איזה תבשיל, להשאיר אותו עם ציר טלה, זה יצא מאוד מאוד טעים, ולכן אנחנו הולכים על הגרסה העשירה של ציר. אז יש לנו כאן סיר ענק לציר, 13 ליטר. צריך סיר גדול בשביל צירים. אנחנו מדליקים את האש החמה ביותר. טיפונת של שמן ניטרלי, אני משתמש בשמן קנולה. אנחנו מכניסים ממש קילו בשר ישר לתוך הסיר. ואנחנו רוצים לפרק אותו לגרגרים. מכיוון שבשר טלה הוא מאוד שומני, הציר הזה, השומן בו יצוף למעלה. עכשיו, את השומן הזה אנחנו גם לא זורקים, כי זה שומן כבש מעולה עם המון טעם. אנחנו הולכים לטגן את הקרוטונים שלנו בשומן הזה אחר כך. אנחנו נשמור אותו בצד. אנחנו רוצים להדות את כל הנוזלים כדי לאפשר את ההתקרמלות של הבשר. זה מאוד חשוב. אז גם אם זה לוקח עוד קצת זמן, לא להאיץ. אנחנו לא רוצים בשר לבן, חיוור כזה, אנחנו רוצים בשר חום, מושחם, שיהיה לנו כמה שיותר טעם. כשצולים בשר בסיר מתכת, מה שנוצר בתחתית, המשקעים, נקרא במטבח הצרפתי פונד. והדבר הזה הוא מאוד מאוד טעים, אנשים הרבה פעמים שוטפים את זה ואנחנו לא רוצים לשטוף את זה, אנחנו רוצים ביחד עם נוזל לגרד את זה מהדפנות כי זה פשוט טעם מרוכז של בשר. טוב, הבשר שלנו נשכים, אנחנו לא רוצים לקחת אותו מעבר לנקודה הזאת, זה מספיק לנו. בשלב הזה אנחנו מוסיפים כבר את הירקות, הכל ביחד, יש לנו 4 שעות בישול, הכל יהיה מבושל, לא לדאוג. אחרי שנתנו לירקות ולבשר להכיר אחד את השני, אנחנו מוציאים את העצמות שלנו מהתנור. אתם יכולים לראות כמה הן יפות. איך אנחנו יודעים שהעצמות מוכנות? כי יש עליהן קצת חלקים שרופים. ממש עד לשם אנחנו רוצים להגיע, ממש מעט חלקים שרופים, אבל אנחנו רוצים את השרוף הזה קצת, זה טוב לנו. ואנחנו מערבבים הכל. מוסיפים מים רותחים. יש לנו בערך 5 ליטרים של נוזל כאן. אנחנו מביאים את זה לרתיחה. כשמבשלים ציר, העצמות פולטות גם כל מיני חומרים שהם פחות נחמדים וזה צף. זה הקצף הזה. אנחנו יכולים לא להסיר אותו, אפשר לאכול אותו, זה לא בעיה. פשוט זה יהפוך את הציר שלנו למאוד עכור ואנחנו לא רוצים את זה. אז מדי חצי שעה, שעה, אנחנו עוברים ובזהירות אנחנו משתדלים להוציא רק את הקצף. תוך קערה קטנה. אנחנו רואים גם את השמן. אנחנו ניתן לשמן לעלות, ואז אנחנו ננסה לאסוף אותו כדי לטגן בו את הקרוטונים שלנו. אין צורך להקפיד יותר מדי. בסופו של דבר זה לא ציר שנועד לרוטב, ככה שמידת האחירות שלו היא לא קריטית, אבל עדיין אנחנו לומדים איך צריך לבשל. ניתן לזה לרתוח. הציר שלנו רותח, הוא מבעבע היטב. זה הזמן קודם כל לנקות את כל הקצף שעלה. תן פה איזו בחישה קלה, זה גם יעלה עוד קצף למעלה. יפה. יש לנו את זה. אנחנו מעבירים את הסיר ללהבה קצת יותר קטנה, שיהיה לנו גם איך לעבוד עם הגז. בצירים, במטבח הצרפתי, משתמשים בבוקי גרני. בוקי גרני זה זר תבלינים בעצם, משתמשים בדרך כלל בעלי דפנה, משתמשים בפטרוזיליה, משתמשים בטימין. ברוט
לקחו ועשו בוקי גרעיני פלסטיני. הם משתמשים ברוזמרין, שזה צמח שגדל כאן באזור, משתמשים בפטרוזיליה, משתמשים בטימין כמו בקלאסיקה, וגם הם משתמשים במרווה. את העזבי טיבול שלנו אנחנו פשוט מכניסים, לא אכפת לנו אם זה יתערבב, זה בסדר, אנחנו נסנן הרי הכל אחר כך, ונותנים לזה להתבשל. סימן שזה בחום הנכון זה שיש פעפוע עדין, 4 שעות. הציר המהמם שלנו התבשל 4 שעות. במהלך הזמן הזה הוא הצטמצם מאוד והוספנו נוזלים, זה בסדר. אנחנו לא רוצים שהנוזל ירד מתחת לקו העצמות, אנחנו רוצים שהם תמיד יהיו מכוסות. אנחנו נוציא קודם כל את החתיכות העיקריות של מה שיש בפנים, ואז אנחנו נסנן. את החומוס אנחנו הולכים לסנן, את הציר אנחנו הולכים לסנן, אנחנו הולכים לעשות את זה במקביל. אז קודם כל יש לי פה את החומוס, החלפתי לו את המים פעמיים במהלך ההשריה. אני מסנן אותו, ואת המים אני שומר להשקיה, מאוד בריאים לצמחים. אנחנו מסננים, אנחנו גם נשטוף אותו. אז אנחנו ניקח את הסיר הגדול שיש לנו ואנחנו נשפוך לתוך הסיר הקטן. עכשיו אנחנו מכניסים את החומוסים שלנו לתוך הציר. אנחנו מוסיפים כפית קדושה של סודה לשתייה, ערבוב קל. הסיבה שאנחנו מוסיפים סודה לשתייה כי היא עוזרת בעיכול של חלק מהאנזימים שנמצאים בתוך קליפת החומוס, והיא מרככת אותו הרבה יותר מהר. ואנחנו מעבירים לבישול 1.5 שעות, טמפרטורה גבוהה, ברוגע ובכיף. מי היה מאמין? אבל אנחנו בשלב צלחות המענה של ברוט. אנחנו חיממנו פה שומן כבש שאספנו עוד מהציר, ואנחנו הולכים להכין קרוטונים שיתוגנו בשומן הזה. לוקחים 3 כמוסות של חלה, חותכים להם את הצדדים, אנחנו לא מעוניינים בקשה, רק בבשר הלבן. אנחנו חותכים לקוביות גסות וחצופות, ואנחנו מתגנים בשומן שלנו. פלפל שחור, הסיבה שאני משתמש בפלפל שחור גרוס, היא כי הפלפל הדק הוא מאוד חריף. הוא אבקה, והאבקה היא מאוד מאוד חריפה. אנחנו רוצים טעם, לא רק חריפות. אנחנו רוצים טעם של פלפל שחור. וגם כי אני בן אדם גס. עוד קצת שומן, מה קרה? מה קרה? אוף, למה אני כזה גאון? אני מוציא את הקרוטונים שלנו, תן להם לנוח לקראת ההגשה. החומוסים שלנו מבושלים ואנחנו רוצים לחמם אותם עוד פעם אחת במחבת, ולצמצם גם את הרוטב שהם נמצאים בו. נחתוך לימון, נוסיף סחיטה יפה. החומוס שלנו מוכן, אנחנו מעבירים אותו as is לצלחת הגשה. סודר יפה. גם את הקלמרי אנחנו מדגנים בשומן כבש. במסעדה הם בחרו לחתוך חלק מהקלמרי לטבעות וחלק הם פילטור. אני רוצה דווקא ראשים מלאים כי הקלמרי שלי די קטנים. מכניס אותם כמו שהם למחבת. אנחנו ממליכים. סקוויז של לימון, מקפיצים. איזה ריח. יש הרבה אנשים ששומרים כשרות, ואני חושב שהמנה הזאת תעבוד באותה מידה עם חתיכה יפה של פילה דג, או אולי אפילו עם עוף, בטח עם צלעות כבש, הרבה חלופות. אבל אני חושב שהשילוב של הקלמרי, הטעם של הים עם הטעם של האדמה, זה משהו שלא, בדרך כלל לא עובד, ופה זה עובד מעולה. אנחנו מכבים את הגז ומתחילים לסדר לנו קלמרי יפה על החומוס. שמן זית איכותי מאוד, בנדיבות. שמים הקרוטונים שלנו. בברוט עשו מנה לבן אדם אחד, אני עשיתי מנה ל2. פלפל שחור. נשבע לכם שאתם לא צריכים שום דבר בחיים חוץ מזה. אז מה יש לנו כאן? יש לנו חומוס שבושל בציר טלה, יש לנו קרוטונים שתוגנו בשומן טלה, יש לנו קלמרי שתוגנו בשומן טלה, ויש לנו אחלה ערב. זה ארומטי, זה מנחם, זה רך, זה צ'וי, זה קריספי. הערב בברוט היה חוויה מדהימה. אני רוצה להודות לשף ולצוות המסעדה שאירחו אותנו. אני חושב שהמנה יצאה מאוד טוב. להגיד לכם שזה בדיוק אותו דבר כמו במסעדה? לא, אבל זה ממש טעים. אם תעקבו אחרי זה ותכינו את זה, אתם תהיו מאוד מאוד מרוצים. ואני באמת חושב שכדאי שתנסו להכין את זה. אם אהבתם את הפרק, בבקשה, תעשו לייק, תנו תגובה, תעקבו אחריי בפייסבוק וביוטיוב, מנת הדגל. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. להתראות.